הייתם מוצאים את עצמכם שוב ושוב מתוסכלים מדיאטות כושלות, ספירת קלוריות אינסופית ותוספים חסרי השפעה, דו שהאשמה אינה בכם. הכישלון טמון בגישות שאינן מבינות את מורכבות הגוף. כמטופל של קובי עזרא, יש לו ניסיון עשיר של 25 שנים בליווי אישי. ממה שלמדתי, אני רוצה לחשוף בפניכם את מהות ירידה אמיתית במשקל. רוב הדיאטות נשענות על פרדיגמה שגויה של פחות קלוריות. אך הגוף האנושי הוא מערכת מתוחכמת בהרבה. 300 קלוריות מעוגה לעולם לא ישפיעו כמו 300 קלוריות מאבוקדו או ביצה. האיכות, ההשפעה ההורמונלית ותחושת השובע משתנות מהותית. בנוסף, חשיבותם של חיידקי המעיים, המוח השני שלנו, הוכחה כמכרעת בתהליכי הרזיה. הטעויות שמעכבות אתכם. פחד משומן. שומנים איכותיים, כגון אלו המצויים באבוקדו, אגוזים ושמן זית, חיוניים ואף תומכים בירידה במשקל. דילוג על ארוחות. הרעבת הגוף מאיטה את קצב חילוף החומרים בדיוק ההפך ממה שאנו רוצים להשיג. אכילה מונעת מלחץ, שעימום או עצב אינה ניתנת לפתרון באמצעות דיאטה בלבד. יש לטפל בשורש הרגשי של ההתנהגות. הדרך האמיתית להצלחה. הפתרון טמון בתזונה מותאמת אישית, תוכנית הוליסטית שמתייחסת לצרכים הייחודיים של כל אדם. יחד עם פעילות גופנית מותאמת, טיפים פשוטים אך רבי עוצמה יכולים לחולל שינוי משמעותי. אם אתם מוכנים לעשות את הצעד לעבר שינוי אמיתי ומתמשך, אני מזמין אתכם לפגישת ייעוץ אישית עם קובי עזרא. יחד נבנה תוכנית שתאפשר לכם לרדת במשקל בבטחה, ביעילות וחשוב מכל, בדרך שתעצים אתכם ותגרום לכם להרגיש טוב בגופכם. צרו קשר עוד היום עם קובי עזרא, בצאו לדרך חדשה.